אני מבחנתי נכון, אתה נעת באי נוחות, כשאילן אמר כמה דברים, טעיתי אולי. השאלה היא כזאת, אילן אמר בכמה מילים שיכול להיות רוב כזה, יכול להיות רוב אחר בנושא של חוק יסוד החקיקה, של הכנסת. אני חושב שעל המספרים האלה יש מלחמה גדולה שנטושה. פרופסור נאמן בא בהתחלה בוועדה עם מספר אחד, אחר כך שמעו מספרים אחרים. פרופסור פרידמן בכלל אומר שמספיק רוב של 60 לטעמו, ודיברנו כבר על המאבק שיש בין, שהיה, שיש, בין משרד המשפטים לבין בית המשפט העליון. מה דעתך בסוגיה הזאת? טוב, גם אני רוצה להתחיל בהקשר שנוגע לשמואל תמיר. ואני רוצה להסב את תשומת הלב שיש עכשיו הזדמנות יוצאת מן הכלל להשלים מפעל חקיקתי רב חשיבות שהוא התחיל בו, והוא ביטול תקנות ההגנה שעת חירום 1945. שמואל תמיר, לזכותו הביטול של ההסדר המנדטורי בעניין מעצר מנהלי והחלפתו בהסדר מתקדם הרבה יותר, אבל עדיין רוב מניינן ובניינן של התקנות עומד בעינו ולא לתפארת מדינת ישראל. כדאי להזכיר שכאשר התקנות האלה נחקקו, המנהיגים המשפטיים של היישוב היהודי בארץ ישראל זעקו זעקה גדולה וישבו את התקנות האלה להשוואות הגרועות ביותר, שאני לא אזכיר אותן, כי אני שומע שעכשיו רוצים לחוקק נגד מי שמזכיר משהו על נאצים וכולי, אז אני אמנע מהציטוט של הדברים האלה. ויש עכשיו הכנסת עומדת לדון בחודשים הקרובים במגה חוק בנושא המאבק בטרור, חוק שאמור להקיף את הנושא הזה מכל צדדיו וכיווניו, מאות סעיפים, ונדמה לי שזו שעה יוצאת מן הכלל להשלים את המהלך שהתחיל בו שמואל תמיר ולשלוח את תקנות ההגנה שעת חירום למקום שמגיע להן להגיע אליו. ועכשיו לעניין שאתה שואל עליו. נדמה לי שאין לנו זמן לעסוק בשאלות העמוקות שאתה פתחת בהן, היחסים הכוללים בין בית המשפט לרשויות האחרות, נושאים באמת רחבים מאוד. אני אתחיל אולי באמת בעניין הזה של הוראת ההתגברות. לגמרי צודק הנשיא ברק שהוראת התגברות, שמענו עליה בקושי, שמענו עליה בקנדה. אני רוצה לתקן משהו שהוא אמר על הנזק שהיא כמעט לא הביאה שם. בכל אופן, בקוויבק, כאשר ההוראה הזאת נכנסה לתוקף, הקוויבקים החליטו להוציא לשון ארוכה לשיטת המשפט, ואמרו, כל החוקים שלנו מתגברים. כלומר, אתה יכול לראות גם השתוללות של פרלמנט על רקע של הוראת התגברות. אבל חוץ מקנדה, הדבר הזה לא מוכר בשום מקום. עכשיו, גם בקנדה זה בא על רקע של אימוץ מגילת זכויות אדם שלמה. איפה אנחנו עם חוק היסוד כבוד האדם וחירותו, שאין בו אזכור לשוויון, שאין בו אזכור לחופש ביטוי, שאין בו אזכור לחופש דת, שאין בו אזכור לזכויות חברתיות, ומגילת זכויות אדם שלמה קנדית. לכן העיתוי לבוא לפני שיש לך מגילת זכויות וכבר להתגבר, הוא דבר לחלוטין בלתי סביר. עכשיו שואלים אנשים, מה ההבדל בין התגברות לתיקון חוקה? הרי כולם מסכימים שחוקה אפשר לתקן. וגם אני מסכים כמובן. יש הבדל עמוק מאוד. בתיקון צריך לבוא עם נורמה מתקנת. צריך להסביר אותה ולנמק אותה. עכשיו, כשבא המחוקק ואומר, על אף קביעת בית המשפט, החוק עומד, מה זה? זה אקט כוחני, שרירותי, שפוגע בהפרדת הרשויות, כי מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר, הפירוש שבית המשפט נתן לחוק היסוד הוא פירוש לא נכון. מי הפרשן?
הפרשן הוא הפרשן, או הפרשן הוא, הוא המחוקק. ואיפה, ועל מי אנחנו סומכים יותר שהוא יעשה פחות טעויות בפירוש? כולם יכולים לטעות. על מי הציבור סומך יותר על הפרשנות שלו? לא על קביעת הנורמות, אלא על הפרשנות. על הפרשן שהוא בית המשפט, או על, על מי ששם את עצמו עכשיו פרשן שהוא המחוקק. לכן, לגבי דידי, זה לא משחק של מספרים. לגבי דידי זו שאלה עקרונית, האם ישראל רוצה מבנה של משטר של דמוקרטיה חוקתית, או שהיא רוצה לעשות צחוק מהרעיון של דמוקרטיה חוקתית. אם היא רוצה לעשות צחוק מהרעיון של, של דמוקרטיה חוקתית, הוראת ההתגברות היא במסגרת הקרנבל. אם העניין הוא רציני, את צריך להניח להוראת ההתגברות. אני מציע להסתכל על העולם הגדול. בעולם הגדול יש בתי משפט, והם מוסמכים לפסול חוקים. מזכירים לנו כל הזמן את בריטניה. אני רוצה לומר לגבי בריטניה, אמנם בבריטניה אין סמכות לבית משפט לפסול חוק, יש לבית משפט סמכות לקבוע שחוק הוא בלתי מתיישב עם חוק זכויות האדם, משמע האמנה האירופאית לזכויות האדם. אבל יש עוד משהו בבריטניה שכדאי לזכור אותו. מי שלא מרוצה מההתנהגות של הפרלמנט הבריטי בעקבות פסיקה כזאת, ואפשר לסמוך על הפרלמנט הבריטי שבעקבות פסיקה כזאת הוא יבטל את החוק, מה שאני לא בטוח שאפשר לסמוך בתרבות הפוליטית שלנו על המחוקק אצלנו, אבל מי שלא מרוצה שם יכול ללכת לבית המשפט האירופאי לזכויות האדם, ושם יושבים שופטים, שופט אנגלי אחד עם קבוצה של שופטים מהמדינות האירופאיות, והם יגידו שהחוק הזה לא עומד. למה ישראל לא יכולה להיות כמו כל המדינות שבכל ההקשרים אנחנו רוצים להשוות את עצמנו אליהם? למה אנחנו מחפשים איזשהם הסדרים שרוצים לתת לפוליטיקה כוח עודף? האם משום שהניסיון של הישראלים עם התרבות הפוליטית הוא כל כך מוצלח? האם משום שאנחנו באמת יכולים לסמוך על הרוב הפוליטי הרגעי שהוא לא יפגע במיעוטים שהם באותו זמן מיעוטים? אני רוצה להזכיר עוד מיעוט אחד לרשימה שמנה פרופסור שטרן. הציבור החילוני בישראל שחושב עדיין שהוא רוב במדינה הזאת, אז יש לי חדשות בשבילו. גם הציבור היהודי החילוני במדינת ישראל הוא מיעוט במדינה הזאת, ולכן זה לגמרי מדויק שאין היום גורם בחברה שמסתכל נכוחה בראי שיכול להגיד לעצמו אני הרוב ולכן אני לא דואג מרוב. אנחנו קבוצה של מיעוטים, ולכן לכולנו יש מה לדאוג מאיזשהו רוב פוליטי קוניונקטורלי, ולכן הרעיון של הוראת ההתגברות הוא רעיון, הוא רעיון רע. אני רוצה